אליכם פתק, כן. שפלמחניקים צריכים לצאת החוצה. ואז מי נתן לנו אישית לשנינו את ההוראה הזאת, זה אני לא יודעת. זהו, אני חשבתי שזו יוזמה שלנו, לשנינו. לא זכרתי שהייתה הוראה כלשהי. כן. בקיצור, לבשנו חלוקים, היינו מטפלות, אני הייתי מטפל בתינוקות, וככה הצבא, הקצין הבריטי, הסכים להשאיר אותי, כי הייתי מטפלת. ולקחנו סינורים, בדלי, זהו, וביקשנו לצאת מיגור, לחלוב. להביא חלב לתינוקות. זהו, זה מה שהיא אמרה. ואז הלכנו ברגל בוואדי, לאורך הוואדי, עד נשר, ושם זכרתי שיש אבא של אחד מהחברים שלנו. נכנסנו לשם. לא עלינו שם על האוטובוס? לא, רק אחרי שהיינו אצלהם בבית, הם נתנו לנו את הכסף לאוטובוס. והם גם מצאו לנו את ההגנה שיקבלו אותנו בצד השני. כי נסענו באוטובוס, את זוכרת, היינו 3 ימים. בחיפה. בחיפה. 3 ימים שם, זה אני לא זוכרת. ואחר כך איפה החביאו אותנו? אותי. במחנה המעפילים בעתלית. הכניסו אותי לשם, אני לא יודע לא איך, לא זוכר איך ולא למה. ואמרו לי, רק יידיש, אתה עולה חדש. ואת אמרת שהיית בתל אביב, נסעת לתל אביב, לדודה בתל אביב. אני יודעת, אני כבר לא זוכרת מה אתה עשית, אמרתי להם כשאני הקלטתי אני לא זכרתי איך אתה הגעת, לאן נסעת, אבל אני נסעתי לתל אביב והייתי כמה ימים או שבועות, לא יודעת, אצל קרובת משפחה. קיבלת תעודת זהות חדשה אחרת? אני מניחה שכן, אני גם זה לא יודעת. כן, כי לי יש את התעודה הזו שקיבלתי ביגורים, עם שם שונה לחלוטין, שהיה מסוכן פי כמה יותר מהשם הפרטי שלי באמת. מי אחראי לזה? החליפו לי לשם ספיר, וספיר היה אחד מפעילי המוסדות שלנו, והמשטרה הבריטית חיפשה אותו בנרות. אבל אני לא נתקלתי במשטרה, אז לא יצא מזה כלום. מי נתן לך את התעודת זהות החדשה? ההגנה. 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 הייתי בתל אביב. גם לך כאילו היה שם אחר, אמא? כן, מילה ויטמן. באמת? הייתה לך תעודת זהות עם השם הזה? אני לא זוכרת אם הייתה, אני לא זוכרת את זה. היה לך בטוח. שאלה רק מה עשית איתה. יכול להיות שזה לא היה אצלי, אלא אצל המפקדים שלנו, לא... שם יפה. כן, ויטמן זה אחלה שם, אמא. שם טעים. כן, שם טעים מאוד. אבל למה בעצם היה צריך לברוח מיגור? מיגור? כי היה לנו מחסן, סליקים של נשק של הפלמ"ח. אוקיי. ולתוכם החביאו את התעודות זהות שלנו. אתה מבין את השכל של הסליקרים. ברגע שהסליק נמצא, אז אפשר... ברגע שהיו פותחים את הסליק שלנו, היה להם את כל תעודות הזהות שלנו. ולכן אמרו לנו, לעוף. עכשיו ברור. זה גם לא היה נעים לראות את כל הנשק שהבריטים תפסו לנו. זה ממש לא היה חוויה נעימה. אני מעולם לא ראיתי כמויות כאלה של נשק. לא לפני ולא אחרי. שנמצאו התעודות זהות? שהם מצאו. את התעודות זהות? לא מצאו את התעודות, לא. לא מצאו. שלנו היה בשדות. בשדות הם לא חיפשו. הם פתחו כל מה שהיה בתוך יגור. במרצפות, במדרכות, בקשרים. כל מה שאפשר היה בין 2 קירות, עשו סליקים ושם החביאו את הנשק. ובשדות מה היה? גם סליקים? מה זה? בשדות? בשדות היו להם סליקים שאנחנו לא יודעים כי לא מצאו אותם. אתם גם לא ידעתם בעצם על כל הסליקים, זה רק מי זה הכל היה... זה רק הסליקרים של ההגנה ידעו על זה, אף אחד נוסף. הכל היה ממודר אז. כן. ואנחנו שנים חשדנו עדיין במישהו שהלשין למשטרה על. כי לא יכול להיות שהם מוצאים כמויות עצומות כאלה
בפיזור כזה ענק, אבל עבדו איזה יחידות עם גלי מתכת. מתכת וכל מיני. מה, חשדתם בחבר'ה שהיו בקיבוץ? לא. הם היו משהו עולים או... הוא לא היה משלנו, הוא גם היה זמני ביגור, ולכן גם חשדו בו. היו שניים, אחד היה פאפאניק, אני זוכרת את השם, והשני אני לא זוכרת. בטח כסף, נכון? מה זה? בטח בשביל כסף. נו מה. עוד לא השתנה הרבה מאז. אתה גם היית בגבעת הקיבוצים? אכן כן. כן. אבל היית למטה, אבל גם במפעל עצמו עבדת... אני הייתי בין השלושה שקבוצת הצופים הזמינה אותנו לבקר לפני שכל ההכשרה הגיעה. נכון, ציפי נכון. ויוסף. וכיוון שכבר אמרו לי, אבל לא להגיד לאחרים, אז הייתי כבר, מותר היה לספר לי ולהראות לי. שותף סוד. לכן גם עבדתי שם, בין היתר. אבל המגמה הכללית הייתה, היה חסר להם כוח אדם. הקימו מפעל יחסית, שחשבו שיהיה קל להפעיל אותו, אבל היה צריך עוד עובדים. אמא, למעשה אבא היה שם קודם, נכון? אבא... כן, כן. אנחנו צורפנו בסוף 47 או תחילת 48, והוא היה פחות או יותר מהוותיקים, לא לגמרי. הוא היה בין הוותיקים לבינינו. כן. אז המפעל עבד... עבדו קודם, מסתבר, כן, איזה קטע. אנחנו באנו רק כשעבדו בו, שהפעילו כל אותו. פעם שאנחנו מדברים אני מגלה עוד משהו. באמת, זה מדהים. מה זה? אני אומרת, כל פעם שאנחנו מדברים, אני מגלה עוד משהו שלא ידעתי. שבעצם המפעל הוקם קודם, לפני שאתם באתם. המפעל הוקם ב-45. ברגע שהצופים עברו מפרדס חנה לרחובות. הם היו בין המקימים של המפעל. ואבא היה בקבוצה הזאת. אני לא זוכר. אני אגיד לך מה... כן, אבא היה בפרדס חנה. זה אני איפה הוא מכירה התחבר? הוא מאבא. התחבר בפרדס חנה או בפרדס חנה עוד כן, היה כן, איתם, כן, אולי בטוח קודם. 100%, אבל נכון. בשלב של פרדס חנה... זה הוא סיפר לי, הוא הראה לי את המקום שהיה... קיבוץ כן. פלוגה. כן, הם היו צריכים מפרדס חנה לעלות למעגן מיכאל, ואז באו וביקשו מהם, אמרו שמבקשים מהם לדחות את העלייה לקרקע למעגן זה מיכאל. שלנו, זה אנחנו. אה, על מי את מדברת? על אבא שהיה בפרדס חנה, לא, הם העלו אותם לשם, כי בדרך כלל קבוצות כאלה שהתכוננו לעלות, באמת, הם התכוננו להיות ימאים, לא הם. דייגים וימאים. הקבוצה של אבא. הקבוצה של אבא, כן. כן. התכוננו להיות ימאים, גם היה דייג? היה תקופה בדייג? הוא עצמו לא. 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 מה הוא עשה? הוא היה מכונאי. הוא היה מסגר, הייתה מסגריה זה כבר באמת ברחובות. הייתה מסגריה שעשו... את המיטות סוכנות. את המיטות סוכנות, בדיוק. רוחב 70. את יודעת שאומרים ששלמה להילל, כן. עד היום יש לו מיטת סוכנות. גם לך כזה בבית צנוע. יש מיטת סוכנות אחת אימה. אמנם משודרגת, אבל המיטה, איפה ש... משודרגת כן, אבל הייתה לנו מיטת כפולה גם כן שהוא עשה באותה מסגריה. מיטת ברזל כזאת. שהם היו מייצרים לעצמם, קפיצים, כן. זה נקרא מיטת מסגרת סוכנות? מה מברזל. הקטע של סוכנות בזה? שהסוכנות חילקה את זה לעולים חדשים. הגיעו אז הרבה מאוד עולים חדשים. הגיעו הרבה עולים, היה צריך לעשות את המיטה הכי זולה, הכי חזקה והכי מהירה. והכי מהירה. והיות ואנחנו היינו צריכים ענפים נוספים מסביב למכוני אלון, אז כביכול פתחנו
מסגריה, עשינו מיטות סוכנות, פתחנו מאפייה והקמנו חנות ברחובות שהייתה מוכרת את הלחם. ומכבסה, שפתחנו סניף ברחובות לכביסה, כביסת חוץ, מה שנקרא. ואז כבסו לבית ילדות. לבית ילדות. חיפשו גם לבית ילדות. היה זמן שאני חיפשנו גופים גדולים שזקוקים לכביסה, שתהיה גם הכנסה מזה. ואיפה אתם הייתם לפני שבאתם לרחובות? חפציבה. היינו בפלמ"ח, שנה ביגור, עד השבת השחורה. לא חפציבה. לא. חפציבה בעמק. זו שיד בית אלפא. כן, כן. ואני חושבת, לפי מה שאני שמעתי, זה שאבא היה בפרדס חנה, ואז באו ודיברו עליהם שלמה הלל, והכאילו... לא, זה לקבוצה שלהם. כן, זהו, שלמה הלל היה בקבוצה שלכם? לא, הוא לא היה בקבוצה, הוא היה כאילו מהמנהיגים שבאו, שפנו... ומי היה צריך לעלות למעגן מיכאל? מי היה צריך לעלות לאן? למעגן מיכאל. מעגן מיכאל לא הייתה בחשבון בכלל של אף אחד. זה היה ניצול של רגע מסוים, שפיקה הסכימה לתת מהאדמות שלה לבנייה על קיבוץ. ואנחנו גמרנו, סיימנו את תפקידנו במכון איילון, והציעו לנו ללכת למעגן מיכאל. לכם לפלמ"ח או לקבוצה שהייתה הגרעין שהיה של אבא? אנחנו כבר היינו קבוצה אחת. כבר הייתם קבוצה אחת. ומה שאני הבנתי שהקבוצה של אבא שהיו בפרדס חנה, הם כבר חיכו שיתנו להם לעלות לקרקע. זה נכון. ואז אמרו להם, רגע פוס, עכשיו אנחנו לא הולכים לעלות לקרקע, אנחנו יש לנו משימה ברחובות. זה נכון. נכון גם לגביו וגם לגבינו. כי אנחנו שאפנו ללכת למנרה. נכון. זה היה הרצון של ההכשרה שלנו. כן. להשלים את מנרה, ושלחו אותנו קצת דרומה לרחובות. קצת טיפה. מתי התחלתם לדבר על זה בגלוי? בגלוי? אצלי אחרי 15 שנה לפחות. שנת 70. אשתי זיכרונה לברכה לא ידעה מזה עד שהקמנו את המוזיאון. טוב. היא הייתה מאלה שקראו להם, איך? ג'ירפים. ג'ירפה. הם רוצים להסתכל, אבל לא נותנים להם. אבל הם לא ידעו כלום. כלום. לא ידעו, אנחנו נפגשנו עם כאלה. גם אחרי 15 שנה, כשפתחו את מכון איילון למוזיאון, הם לא האמינו לנו. היו כאלה, כן, לייזר. ואני אומר לי, אשתך לא ידעה עד ש... זה פשוט... עד שפתחנו את זה. זה נשמע לי... לא יאמן, אה? הזוי לא, לגמרי. אבל אני גם אסביר לך למה. כי כשעזבנו, קיבלו את זה מאיתנו חמד. חמד זה חיל מדע ישראלי, והם עשו ניסיונות במכון איילון, וזה המשיך להיות סודי, כי הם ייצרו שם את כל אבקות השרפה והחומרים הכימיים במכון הזה. ולכן היה אסור לנו לפצות את הפה, כדי שלא יגיעו לו את המקום של זה המכון. די רלוונטי. יש אנשים שעד היום לא מדברים? אני לא יודע, אחרי שעשינו כל כך הרבה מסיבות ובריש גלי, אז אני מאמין שכולם יודעים. אבל בשבילנו מכון איילון הזה היה מצוין. קודם כל קיבלנו משכורת, ואנחנו היינו, איך אומרים, במצב טוב. קיבוץ היה במצב כלכלי מצוין. קיבלנו חלב חופשי, כי לאלה שלמטה הם זקוקים לחלב. זה היה קיבוץ, נכון? זה היה קיבוץ. קיבוץ, כן, קיבוץ. וכששאלו אותי איפה אני עובד, אמרתי שבמספור. ואכן הייתי במספור, הקמתי שם את הצנרת, ולכן שלחו אותי לכאן, לקברה, להקים את מערכת המים. זה כן קיבוץ. מכון איילון? זה הקבוצה. כאילו קבוצה כזאת שעברו שם הכשרות. אבל זה קיבוץ. גבעת הקיבוצים הזו, שנקראת ברחובות גבעת הקיבוצים, אנחנו היינו הקבוצה האחרונה שהשתמשה במתקן הזה,
והיתר זה היה סודי, בגלל מכון המדע. אבל זה היה קיבוץ לכל דבר. קיבוץ לכל דבר. חוץ אין כניסה לאורחים. תמיד היינו צריכים למצוא תירוצים. היה לנו מחלת הפה והטלפיים כל הזמן. קבוע. קבוע, כן. ולכן ההורים שלנו מייתו לבוא לבקר אותנו. כי לא שמחנו שהם באו. היינו תחת לחץ אימים שהם ישמעו משהו, יגלו משהו. אז ויתרנו להם על הביקורים, מה שנקרא. מה אתה עשית במפעל למטה? עבדתי על המכונה החצי אוטומטית הראשונה במדינה. היא הייתה עושה את החריץ של הקורקוב, שאיתו מושכים את התרמיל החוצה, אחרי שהעירייה. אתם יודעים שלכל כדור יש מאחורנית חריץ. כן. את החריץ הזה, כבודי היה עשה אותו. זה היה לא פשוט. מכונת חריטה. מכונת חריטה. אז התפקיד שלי... אמא, ואת מילאת אבקת שריפה, נכון? כן, אבקת כן, שריפה כן. זה היה אחר כך בפתח תקווה. בעליית פתח תקווה. ומה שם עשית במפעל? שם ראשים של פגזים, 2 אינץ' פגזים? עשיתם פגזים למטה? כן, אבל לא במכון איילון. לא את הגוף. לא, זה המכון איילון. לא. זה היה ליד פתח תקווה. ושם עשינו... זה המקום שהתפוצץ? הייתה שיטת סרטנה, שכל אחד עושה... את הפעילות שלו. איזושהי עבודה. מה שקורה לי פתאום, שוכחת? לא נורא, לאט אמא. טבעי. תגידי לי בת כמה את, אז אני אגיד לך למה את שוכחת. אם היא תזכור. טוב, את השריפה שהייתה, אתה זוכר שהייתה שריפה? עבדתי בפתח תקווה? לא. אתה לא יודע על זה. אני בכלל לא יודע על זה שעבד בפתח תקווה אחרי מכון איילון? כן. אנחנו עבדנו שם, אני אגיד לך, מכרמלה, סרלה, מלכה. למה הלכתם לעבוד שם? כי מכון איילון נסגר? בדיוק, כן, ואז היו חייבים כנראה ימי עבודה לתעש. לתעש. אז אותי לקחו למכון רייש, שזה ממש צמוד למה שנקרא היום צומת השלום. רחוב זלי, ושם העבודה שלנו הייתה פירוק נשק מתוך ארגזים ושטיפה שלו מהגריז, להביא אותו למצב שאפשר להתחיל להרכיב. כי הגיע משלוח דרך טורקיה מאנגליה. קנו באנגליה וגרמניה, קנו חלקי מכונות שיכלו לעשות כל מיני דברים. והעברנו אותם עד טורקיה, בטורקיה הם התעכבו במשלוח, כי שמענו שאנגלים שמעו על זה, אז הביאו את זה יותר מאוחר, ואנחנו במכון... איך הביאו את זה אבל? בארגזים שכתוב עליהם סחורה חקלאית, משהו כזה. ברכבת? בספינות? באוניות. באוניות. אמא, מה היה? היה איזה טרקטור שאבא הרכיב אותו כן, זה... הקיבוץ קנה טרקטור שטבעה אונייה ליד הפיליפינים, והקיבוץ קנה אחד הטרקטורים האלה, זה אתה בטח גם יודע. שהיה במים, כן. והוא ועוד אחד בשם הלל. כן, הלל. בוודאי, הלל וההודה. הלל וההודה. שהלכו מאיתנו לאינדור. נכון. קנו טרקטור כזה, הביאו אותו לחיפה לאיזה מוסך,
ושניהם ישבו ופרקו אותו זה החלקים. לגורמים. איך הם אחר כך מצליחים להרכיב. טרקטור להרכיב עם כל כך הרבה חלקים, זה רק וואו. באמת תושייה. טקס כאלה. תושייה. שיהיה הכרח. חוסר ברירה, כן. כן. וואו. והודות למכון איילון, הקמנו גם את המפעל פלסון. כי אמרו שאנחנו כבר תעשיינים מומחים. אנחנו חיפשנו מקורות עבודה, כי כשקיבלנו קרקע, קיבלנו מעט קרקע, והתברר שבמקום הקרקע זהב שאמרו שאנחנו מקבלים, הביצה, כן. התברר לנו שזה לא נותן יבולים של שום דבר. היינו צריכים עזרה כלכלית גרידא. אז הקמנו את המפעל. חיפשנו מה כדאי, שלחנו שליחים לכל העולם. בסוף ביקשו שני דברים. אחד, שזה יהיה עבודה נקייה של אינטליגנטים, והשנייה, שזה יכניס כסף. והרבה. ובזה אנחנו עומדים עד היום. מה זה, מפעל ממש מההתחלה של הקיבוץ, המפעל הזה, הפלסון? הקמנו אותו כ10 שנים אחרי ההקמה של הקיבוץ, והוא עבר שלבים. הוא היה מיועד, התחיל עם כלי בית וכל מיני דברים, ואחר כך מצאנו את המוצרים שלנו למוצרי השקיה, בעיקר. ואני הייתי בין התורמים הרציניים של המפעל הזה, כי א', מצאתי את הסחורה הראשונה שמצאנו לייצר ולמכור. המוצרים הראשונים. כן. איזה? היה איזה ריהוט משרדי בחיפה, שהבן שלהם היה כן במחתרת, הוא היה רוכש נשק. והצעתי לאבא, שיש לנו מפעל פלסטיק, אם הוא רוצה משהו. אמר כן, תן לי מגירות. וזו הסחורה הראשונה שהמפעל ייצר, מגירות לארונות משרד. לסוכר, לקפה, כל המגירות האלה. תבניות אתם עשיתם בתוך המפעל את התבניות עצמם? תבניות הראשונות הבאנו מבחוץ, אחר כך הקמו מחלקת תבניות שהבן שלי זכה ועד היום עובד בזה. וגם היום אנחנו עושים חלק בחו"ל וחלק בארץ, אבל עושים את כל השיפוץ, כל תבנית שיורדת עושים לה שיפוץ במפעל שלנו. מחלקה גדולה, יפה, נאה. ולבן שלי היה הזכות והעונג לעבוד על המכונה הכי משוכללת. CNC, שיכולה לעשות הכי הרבה פעולות, 20 פעולות בו זמנית. וואו. אתה מכניס סכינים, מקדחות, הכל, 20 פעולות בבת אחת. מיכה, איפה אתה גרת בתל אביב? זה סיפור. בשעתו המנהג היה לעבור, זה היה נקרא מוחרם, וכל שנה היינו עוברים דירה. זה מושג שהובא מהשפה הערבית, והמנהג היה שבתים לא היה לאנשים כסף לקנות דירות, בתים. אז הם עברו. אבל כל שנה הם רצו להשתפר, כי או שהיו להם ילדים, או שהיו נאלצים לעבור לדירת אחרות, כי נגמר להם החוזה. אז עברתי, אני זוכר 7 מקומות בתל אביב, וואו. וואי, שאנחנו עברנו. אני מכירה את האחרון כנראה. ביהודה לוי? I want my כן. על יד דודי על יהושע. דוד my יהושע. cloth and my bag to ארקן לכם. אוקיי, אוקיי. When we go, Another hour or something. You No, want no. me to call you? yes, I'm there. I put my bag in Okay, something. okay. When you, I will call you. Okay, thank you. Okay. זהו, עכשיו המפעל שלנו הוא בעצם אימפריה ענקית. יש לנו עוד 7 מפעלים בעולם, שחלקם הם 100% שלנו, חלקם 51%, וזה מייצר בכל הארצות,
מגוון של מוצרים. בעיקר ציוד ללול, ציוד להשקיה. לפני כמה ימים היו אצלנו במדינה שנקראת ג'ורג'יה, והם החליטו, הם התעשרו מאוד, והם החליטו להקים את מערכות מים, ביוב וחשמל חדשות, והם באו לבקר במפעל שלנו ולהזמין ציוד. מה שהם רצו זה שגם נפתח מפעל אצלם, כדי שהם ייכנסו לאגודה הזו. והסכמנו. יש לנו מפעלים באנגליה, 2, באיטליה 1, בארגנטינה, מפעל ענק גדול, בארצות הברית קנינו מפעל, ארצות הברית הצפונית, ועכשיו עובדים קשה שהם ישנו את התקן שלהם בארצות הברית, והם עובדים בתקן ישן נושן, צינורות PVC בהדבקה. אתה שם דבק, חכה שיתייבש, וזהו. ואפילו עם קלשון או עם מעדר אתה בקלות יכול לפצוע את זה. והמידות שלהם הן מידות שונות. הן לא מילימטריות בכלל, הן אינצ'יות. לכן קשה היה לנו. כשאני החלטתי שאני עושה את ההשקיה אצל הבן שלי בחווה הקטנה שלו, הייתי צריך למצוא מטעמים כדי להתחבר בין המערכת הקיימת של העיר לבין המערכת של פלסון. ועשיתי שם, אז היה עוד חדיש, זה מדי מים, אוטומטיים, כל מה שהיה. לצערי, כשהוא מכר את הבית, הוא מכר עם זה. אז אני גם עבדתי קשה וגם השקעתי, אבל הוא קיבל תמורת זה בית יותר יפה. הבית שהיה לו, זה היה עם מורבץ, עם מגרש בארצות הברית הוא גם? לסוסים. בארצות הברית? כן. ב-LA, בלוס אנג'לס. ומיכה, למה אתה יצאת מהבית? יצאתם צעירים מאוד מהבית. מגיל 9 חינכו אותי שצריך ללכת לבנות את הארץ. ואני קיימתי את המצופה ממני. לא היה תענוג פרטי שלי, ההורים שלי ניסו לעבוד עליי קשה, הם אפילו הבטיחו לי שהם ישלמו עבור שאני אלמד בן שמן, משהו כזה, או בבית הספר החקלאי, סליחה, בכלול, ושאני אעזוב את הרעיון של קיבוץ, אבל הם לא הצליחו. לפני זה, את זוכרת שאת היית איתנו בכפר יחזקאל, שהלכנו לעזרה לחודש? כן. אצל איזה משפחה את היית? זוכרת. לא זוכרת. אני הייתי במשפחת כץ, אני זוכר עד היום. כץ אפשר לזכור. זה היה בשנת ה-40. 42. לא, ב-42 כבר הלכתי לכנרת. לא, 43 הלכנו לזה, ויכול להיות ש-41 שאתה צודק. כן. כי היינו לפני זה, שנה לפני זה היינו מחנה עבודה בשפיה. לא, גם לא. בשפיים. גם לא. שפיה. כן. בעמק בית שערים. בית שערים. נכון? זוכר בית שערים? אני לא. לא זוכר? לא הייתי שייך. לא זוכר. שנה לפני כפר יחזקאל היינו בבית שערים, אז לא זוכר. אולי אתה לא יצאת. בקיצור, בכפר יחזקאל נקלעתי למשפחה שלא יכלו ללדת ילדים. וכשהתקרבתי לחודש וללכת חזרה הביתה, אז הם ניסו לפתות אותי, שאני אהיה בן רסמי שלהם, יאמצו אותי, יעבירו את הנכסים שלהם על שמי, ושהעיקר שאני אשאר איתם. הפסדת? מאוד אהבו אותי. ואני מסביר להם, אבל אני
רוצה קיבוץ, אני לא רוצה מושב. הוא אומר, אבל כדאי לך, אתה מקבל את המושב בחינם. לא נסכמתי, חזרנו חזרה לתל אביב. אבל זה היה חשוב, עשיתי להם עבודה טובה. הייתי מביא את החלב למחלבה, הייתי מביא עם הסוסים את הירק, את הרפת שלהם. עשיתי להם עבודה טובה, ולכן הם הציעו לי. לא פשוט בימינו. ואיפה את היית בכפר יחזקאל? אני לא זוכרת אצל איזה משפחה. היה לנו לא רע שמה. בילינו לא רע. זה היה לפני כנרת. לפני כנרת. הרבה. ואת המחנה... שנתיים, מחנה החף, בזיכרון. כן, מחנה החף זה נקרא, כן, בזיכרון. היה מחנה של 1,000 בני הנוער עובד, שהיה כולו בזיכרון. בהרי זיכרון. היה מחנה יוצא מהכלל. יש לך תמונות? יש לך תמונות? יש לי מספר תמונות, כן. אני יכולה להראות לך את זה פה. אתה רוצה לראות? כן. בקיצור, לפני שנעשינו חקלאים, קצת למדנו, קצת עבדנו, עשינו מה שהמדינה ביקשה. אז בכנרת היית בת 16, נכון? נכון. אז זה עוד היה לפני כן? כן. אני הגעתי לכנרת בן 14 וחצי. אמא זה זה? חצי שנה אמא זה לפני. זה אלבום, זה זה? 15 וחצי, כן, כן. זה אלבום. אני יכולה באותה הזדמנות למצוא את התמונה. הנה. רוצה תגידה? כן. אז זאת סבתא שלי. סבתא. אותה לא הכרתי. אני חושבת שגם אני אולי. היא הייתה בתל אביב או לא, בגולה? לא, בגולה. זאת אחותי. זה אחי. זה דוד ודודה ובן דוד, הבן שלהם. שחיו איפה בארץ? ברמת השרון. הם עלו לפנינו ארצה. רגע, כשאת אומרת הם עלו לפנינו, את לא נולדת בארץ? לא, לא? לא. הייתי בת 7 כשעלינו. זאת אחותי והבן דוד הזה שבדקנו קודם. זאת התמונה שלנו, שגם אני מצולם בה. בדיוק על זה דיברנו, כן. רוצה לראות אותי? אני אמצא אותך, אתה יודע מה? נו, אני נותן לך את כל הזמן שבעולם. לא זה. הנה. נכון, בדיוק. It's me. Very, very young. זה לא רואים. מילה. This one. וזה תסתכל. ילדים. אני מדי פעם בקשר עם זאת מרים. מרים. כן, אתה מדבר איתה? כן, אני מדבר איתה. תראי לי מה. והיא מאוד שמחה. זה מיכה. גבוה. כן, גבוה, עם שיער בלונדיני. עם בלורית. עם בלורית. עם דורית. את מרים, את הכרת? אנחנו היינו... מרים פלטו. כפר יחזקאל. לא. את מי את עוד יכולה להכיר איפה את? פה? אותך? אני פה. זה קטנה. איפה מיכה? פה. זה. מיכה כאן. וואי, איזה קטע. ולקבוצה שלנו קראו מעיין. מעיין מפקד. אתה זוכר את השחיקה? והנה יש, זה עוד מה שאני תמונה אחת דיברתי על התמונה הזו. בכיכר צינה דיזנגוף. תראו כמה שזה היה שומם. אבל לא, הבתים האלה כן נמצאים היו, שם. כן. גם עכשיו אני... החזיתות הן עד היום. כן, אם את זוכרת את זה, זה ירוחם. כן, ירוחם, וזה, תגיד לי רגע, אני זוכרת. לא, אני לא מצליח לזכר. זאת רחל רחל ג'אנה. גאנה. רחל ג'אנה. זה הררי. זה
הקבוצה שלנו היה לא דוד הררי, אלא יצחק הררי. יצחק הררי. נכון. זה? את דוד הררי הכרתי רק יותר מאוחר. כן, בכנרת. טוב, אלה הנעורים שלנו. וכאן בים. טוב. השאלה איך הגענו להיות קיבוצניקים, זה פשוט תרמו אותנו, זה לא אנחנו. זה בכנרת. אנחנו שתינו, מרים ואני לא טוב. ומי זאת אני לא זוכרת. רוצה לראות בריא? אני לא רואה כלום דרך המשקפיים. לא, אני לא מצליח אז את לזהות. מתפלאה שאני לא רואה כלום בלי? קמצנית, זה אני לקחת לך שקל. זה אני כאן. נכון. זה לא נורא, זה עלה כל כך הרבה בגלל העדשות שלי. יש תמונות שאנחנו שישה, אתה זוכר על סירה בפרחת דגים, תכף אנחנו נגיע לזה. יעל. טוב, זה לא סמוס. אני בבור כולם וינקלה. טוב, זה היה איזה טיול, אני רואה עם כפיו. כן. הנה, זה מה שאני אמרתי, שישה. ירוחם, יצחק, לא מזהה, לא הבאתי משקפיים, זה בסירה, זאת את, כן, זה חיים, ומרים, זה חיים בן חיים, חיים בן חיים, וזה ירוחם, אולי זה אני, ואולי לא. אני חושבת שכן, כי אני יודעת שאתה היית בתמונות האלה. הנה פה אתה. כן, מעל ירוחם ומרים. זה החולצה רוסית, אבל מי לובש אותה? כן, רגע. אז מה אמרת, לא כזה לא עובר? איך קראו לו? זאת רחל. ג'אנה. ג'אנה. כאן ישנה זאת הדסה, או מישהי ש... נציגות. כן, משהו. זה אתה לא מכיר, זה. למדה איתי. הנה, זה הררי. הררי בדיוק. זאת הייתה חברה שלי, מה היא עושה אצלך? תגיד את זה. היא הייתה, שמה היה עליזה, והיינו חברים, אבל ובגלל... היא גרה בצפון. נכון, בבן יהודה, נכון. בצפון, ואני הלכתי יום אחד אחרי פעולה ללוות אותה הביתה, כן. ותפסו אותי החבר'ה מהשכונה, ופיצחו לי את הראש. והלכתי לבית חולים ותנסו לי כמה תפרים. היו ימים. הם היו קנאים לבנות השכונה. שלא מישהו חס וחלילה יטפל לבנות השכונה שלהם. והם כביכול ניסו להגן עליה. אז זהו, אז כאן זה חבר'ה שלנו מכנרת. כן? וגם זה טיול. וגם זה על הדשא. הנה פיניה. כן. פיניה רואים. אני לא בטוח אם זה... ירוחם רק רגע אחד. לא שירוחם. לא, זה גם לא ירוחם. דבח. נכון או לא? יצחק? דבח? לא, לא זוכר. שכחתי. זאת שרה פנטון. חבר'ה, את זה אנחנו אומרים היו ימים. היו ימים, והנה המחנה. זה במחנה החף. כן. פה בזיכרון, מחנה החף. כן. גם זה. ויש תמונה אולי זה זה מחנה החף. כן, כן. עדיין? גם, כן. מה זה מחנה החף? בזיכרון. בנור עובד נתנו אותיות לכל מחנה. כל שנה זה התקדם. זה היה שנת המחנה החף. הנה, זה
בכל שרואים, אני אגיד לך מה, צבעו אותי ועוד כמה, אריה, בשחור? שולה, כן, במשחת נעליים. בלילה כשישנת? בלילה כשישנו. אותו דבר עושים את זה עד היום. עד ימינו אלה. המסורת עוברת. כן, זאת פנינה בן צבי. משחת שיניים. זאת את? כן. זאת את? זאת או זאת את? זאת. את וזה יפה. יפה, לא... אבן טוב, מוזיקנט. כן, זאת מרים, וזה דבח שאני אמרתי קודם. כן. זה מתי. זה מתי. כן, וזה חבר. חבר, עזריאל חבר. וזה שתיהן עובדות במחסן בגדים. במחסן. בתפירה. מי זה שתינו? יפה מוזיקנט. יפה מוזיקנט אבן זה... טוב. שהייתה, זה כן, יפה... כן, ראיתי אותנו כמה יפה'לה. פעמים. לא יפה'לה. יפה'לה. יפה'לה זה חיפה. בקריות. בקריית מוצקין. יפה גלעד, ושמה הקודם היה? פרבר. פרבר, כן. ויפה ממעגן מיכאל זאת יפה מוזיקנט? יפה מוזיקנט. מהבית היא הייתה מוזיקנט. כן, מהבית היא הייתה מוזיקנט. והיא הייתה גם מתל אביב, אמא? לא, היא מגבעתיים. גבעתיים, חור. את זוכרת את הילדים שלהם? עכשיו שהיינו בהלוויה של אסתר. של אסתר, כן. כן. אז ניגש אליי אחד הבנים של יפה, והוא זכר אותי. כן? אבל אני לא זוכרת איך קוראים לו. שמו? הוא אמר לי את שמו ואני לא זוכרת. אז תגיד אתה. אז אני אגיד לך את השמות. כנראה הצעיר. יכול להיות? יש מיקו אחד. יש מיקו אחד, שזה חיים, לא. ויש... אוי, לא יאיר, לא מאיר, אבל איזה משהו דומה. אני אזכר. זה את זוכרת? שרה. בטח, שרה קצה. כן. גם. איך אומרים? בית ספר. ותזכירי לי איזה בית ספר למדת? באותן כיתות זה השלווה. שלווה. זה מה? אני למדתי בתל בה. אביב? תל אביב. כן, ואני ואחר כך? למדתי בבית החינוך לילדי עובדים, ברחוב בצלאל. איפה שהיה אחר כך הנוער עובד. וכשהייתם בכנרת זה גם היה חלק מלימוד. גם למדתי שם למדנו, קיבלנו הכשרה להיות בקיבוץ. להקים קיבוץ. וגם לימודים זה היה? בכנרת למדנו גם קצת לימודים של בית ספר עממי. של העממי, של התיכון קצת. לא. אבל זה היה היסטוריה של ישראל, זה יותר מה שהכל. אולי משהו בין לבין. זה אבא שלי ואח שלי. שניהם היו במדים, ואני לא רואה כאן את התמונה הזאת שאמרתי שיש בה. תמונה, את יודעת, רואים אותה בספר של סבא? יפה. זהו? כן. כן, אז יש תמונות זה הכשרה. שאני לא הייתי בהן, כן. אבל ראיתי את זה אצל זה היה חיים טיול. וחיים. והוא ביקשת את זה מהם? כן, הוא... כן. כן. תמונה יפהפה. כן. יש לך את הספר הזה? לא.
תמונות או שזה היה בפנים? זה... יש לי כאן... את שואלת כאן על התמונות האלה? כן. זה היה פה ב... את זוכרת את שלו? כן, מי זה זה? חבר, זה... חבר. כן. עזריליק חבר? עזריליק חבר, כן, וזאת אני לא זוכרת אותה, אני זאת, וזה כמובן וסיל, כן. מרים ויענקלה. יפה. היו ימים. אז גם אתה היית בן 16 כשיצאת מהבית? אתם בני אותו גיל? 15 וחצי. 15. 15, משהו כזה. גמרנו כיתה ח' אבא שלי. ויצאנו להכשרה. אבא שלי. תודה. חתיכים, אה? רוצה ללמוד? אז אם עזרתי לכם קצת בהיסטוריה של אמא. כן, וכיף שאתם ככה ביחד נזכרים בדברים, זה ממש נחמד. אחד זוכר את זה, אחד זוכר את זה. יש דברים ששנינו שוכחים, יש דברים ששנינו זוכרים. זה את? לא, זאת מרים, וזאת אני לא יודעת. אני לא נמצאת פה. אוקיי. אפשר? יש איזה מישהי שדומה לך, כן. אולי היא יותר גבוהה, אבל זה תסרוק. זה לא בעיה. פה את, עכשיו אני לא טועה. פה? נכון. ברוך השם. את זוכרת אותך? אחות הצעירה של יפה בן-טוב. היא התחתנה עם מוזיקאי וברח לי השם שלו. אני לא הכרתי אותה. לא הכרת אותו. ופה את נמצאת. מה, היא הייתה גם בקיבוץ? היא גם הייתה בקיבוץ, אחותה? זה לא, את לא נמצאת. הייתה נגנית והתחתנה עם מנצח מקהלות והוא חיבר הרבה מאוד שירים חדשים והשם שלו ברח לי. כן. זה מעניין שאתה סיפרת שהייתם עוברים כל שנה דירה בתל אביב, ואצלכם גם כל הזמן התחלפו דיירים, גם הם כאילו עברו דירות. כן, היו מזכירים חדר. זה היה מנהג המקום, כן. לא המצאנו אותו. נכון, כן. מזכירים. זה פשוט כששכרנו חדר, דירה, שכרנו הסדר לשנה. שלך וזה אברהם? אחרי שנה אתה צריך להחליט. לא, בבית של אמא היו גם כן דיירים, הזכירו חדר בבית. בתוך הדירה שלהם? בתוך הדירה, כן. זה היה מאוד נפוץ. כן. היו צריכים כסף. אנשים ממה? חיפשו... ממה לחיות? ואנשים חיפשו איפה לגור. אז הרבה שנים גרו אצלנו משפחה עם ילד. זה היה באמת קשה. אני לא חושבת שאת הכרת. אבל את השמות, אני זוכרת מהסיפורים. רמי. על השולחן רמי, יש ניילון מה, שום עם ספר דבר. בפנים. נירה, בבקשה. רינה, לא. נורית, מה, שום דבר. ככה הם היו משוחחים. בני 4 או משהו. זה היו שני ילדים? את יותר זריזה. שתי המרפסות. מרפסת על יד מרפסת. זה הבאתי לילדים שלכם. תודה רבה. על לקיבוץ. קיבוץ חלומי. שמעתי את ההרצאה של הזוג שכתב את זה, ורכשתי מהם את הספר. איזה יופי. מה זה? זה קיבוץ? קיבוץ
בית ניר, וכתוב עליו בהומור רב. תודה רבה. בבקשה. זה קיבוץ, של להנאה. קיבוץ צעיר, בית ניר. יחסית, כן. כן, כן. מילא זה, אבל הוא שכוח אל. הוא צריך לעבור את כל הארץ בשביל להגיע אליו. כן. ועכשיו, עם כביש 6, הוא נעשה במרכז המדינה. יש לי חברה שגרה שם בהרחבה של הקיבוץ. אבל זה... כתוב על זה. כן. הרחבה קהילתית, הרחבה אקולוגית, הם ככה חיים בשיתוף יחד עם הקיבוץ. אני זוכרת סיפורים שהייתה גרה מישהי שנגנה על פסנתר. מה הסיפור הזה? הייתה איזו מוזיקנטית אחת, מוזיקאית, שגרה, ששכרה חדר אימא בבית. לא ידעתי שדבר. כן, בת של מין חרוד. אמא שלה הייתה באה ומביאה לה אוכל, והייתה תמיד ככה מדברת על עצמה, את רואה איזה אמא יש לך? זה לא השתנה. זה מה שדיברתי עם אביבה, שהייתה מדברת שהיו לה מילים מוזרות כאלה? לא, זאת הייתה אחרת. אז היא שכרה חדר ולמדה בתל אביב מוזיקה, פסנתר. משהו, כן, כן. והיא גרה זה יכול להיות שזה היה בזמן שסבא היה בצבא הבריטי, ואז היא גרה בחדר הזה של סבא. וכשגרה משפחה, אני זוכרת סבתא סיפרה שהיו עושים תורנות במטבח. תורנות במטבח, זה כשהייתה המשפחה הזאת עם הילד. עם רמי. כן, רמי שום דבר. קשה היה מאוד מאוד, זו הייתה משפחה, אישה יקית. והיה קשה מאוד להסתדר איתה. עם הסבתא אחר כך קראה לה שליטר. אמרתי, לא קראה לה, אלא כשהיא דיברה עליה, אז היא הייתה אישה מאוד מאוד קשה. ובשירותים, אני זוכרת גם כן, היה בבוקר לשם. זה משפחה של 5 איש, ועוד מכניסים 3 איש, משפחה נוספת. איך אפשר? צפוף? צפוף מאוד מאוד. אחר כך כשמוסיעים את העז נעשה פתאום מרווח. גם אצלכם היה ככה שגרו בחדר ו... אצל הוריי בתל אביב? כן? לא. אני חושבת שאתם נקראתם יחסית נקראתם, אני חושבת, אנשים עמידים. כן, יחסית נחשבנו לעמידים. הכל יחסית. כי ההכנסות שלה היו טובות. אחרי הכל הוא היה במקצוע מבוקש. מה הוא עשה? הוא היה כורך אמן, כורך ספרים, ספרי אמנות למיניהם. בשנים הראשונות שנולדתי הוא עסק בעיקר בכריכת הספרים של בצלאל לירושלים. כל הספרים היפים, המפוארים, עם כריכות זהב ואור. זו הייתה העבודה שלו. מאיפה הם עלו ההורים שלך? מווילנה שירושלים דליטה. מה, ילידי הארץ? מה זה וילנה ירושלים דליטה? הנה, אני מסביר. כן. וילנה הייתה עיר יהודית אמיתית, גדולה וחשובה, וכל הליטאים קראו לה ירושלים דליטה. הבנתי. היה בה המון יהדות, המון בתי ספר בעברית. גם פינסק הייתה כזאתי. מה? גם פינסק. גם פינסק היה. פינסק הייתה... במידה מסוימת. רובם שם היו יהודים. כן.
אבל לא, וילנה ידועה מאוד מאוד, מה שהוא אמר, זה לא כמו פינסק. קודם כל היה הגאון לווילנה, שמאוד פרסם את וילנה. כן, ובתי כנסת מיוחדים. אז כשהיו שואלים אותי מאין אני, אמרתי, אני מירושלים, הוריי מירושלים דליטא. נולדת בירושלים? כן. ירושלמי אמיתי. אסלי. לך יש תעודת לידה של אי פלסטין? היא לא נולדה בארץ. לא נולדתי פה. אז לא, כן, שאלתי בטעות. כן. אז לי יש תעודה של פלסטינאי. כתוב, פלסטינאי אי. לכן הערבים יכולים להגיד לי לחזור לארצות המוצא. בגילי, כשהגעתי לגיל 4, הוריי חיפשו מקום אחר, לא היה בירושלים כבר עבודה, והיו המאורעות של חברון וירושלים, והם כמו פולנים טובים החליטו להישאר בחיים, והם עלו לבת ים. כשבבת ים היה, כל בת ים היה 6 משפחות. ממש בשנים הראשונות של בת ים. משם עברנו לדירות באזורי תל אביב שונים. אני עזבתי אותם ברחוב יהודה הלוי, ובאתי לבקר אותם ברמת גן. קנו דירה ברמת גן. עד שהם באו לקיבוץ. אחד הם הגיעו לקיבוץ. הם עברו אליך לקיבוץ? זה לא ידעתי. ולכן יש לי העונג, הם הביאו את הירושה שאני הייתי צריך לקבל לקיבוץ. מי נשאר עוד מהחבר'ה שלכם בקיבוץ? רק אתה? אני היחידי. יאללה. כן, אתה אז מה? איך אומרים? נצר אחרון? אמא, והקבוצה כזאת היא פחות או יותר שאתם בקשר, זה נכון. האחרונים, נכון? טוב, אני בקשר עם ציפקה. יחלה וכרמלה, שהן נשארות. הם היו הצעירות שבהכשרה. הגיעו להם יותר מאוחר. נכון. תשאלו שאלות, אם לא תקבלו תשובות. תכף נגמרת הקלטת. מאיפה פודינג גלה? בגרמניה? גרמניה, ברלין. ברלין ממש? פודינג. גם אבא שלו בברלין. ואני חושבת, גם סבא. היה עוד... אנחנו ראינו שם את הקבר שלו, של סבא. בגרמניה? בגרמניה, כן. בברלין. עוד מישהו מהמשפחה שלו הגיע לארץ? לא. או שפודינג היה לבד? לא, היה לו... לא, אבא שלו ושני אחים. ניצלו ובאו עלו לארץ? באו לפני המלחמה. באו לפני המלחמה. כמובן. הם באו ביחד. 3 ילדים ואבא. וזה היה בשנת, אם את זוכרת? 36. לא תרפפו. לא. ובאיזו שנה אתם באתם מפינס? 34. והוריי עלו ב-24. העלייה של ההורים שלי היה אירוע נדיר. הוא קיבל צו להתגייס לצבא הפולני. חיפש כל דרך כדי להימלט מזה,
ואז בדיוק נודע למשפחה שאח שלו, שהיה רופא צבאי, היחידה שלו הייתה ברוסיה, חלה ומת, אז לקחו את התעודה שלו, הדביקו את התמונה של אבא שלי, והם עלו מיד ארצה. פשוט ניצל מהשירות בצבא הפולני. ואת רוצה לשמוע את הבדיחה הכי יפה? בבקשה. קראו לו סבא מאיר, את זוכרת? לא, אבא שלך? כן. שכחתי, לא ידעתי. קראו לו סבא מאיר, כן. ועד סוף ימיו הוא נקרא מאיר על שם אחיו. המשיכו לקרוא לו... כי כמו היה אמיתי זאב, אבל הוא אמר, מה, אני אגיד ששמי מאיר, אז יגידו לי שרימיתי במס הכנסה, בביטוח לאומי, ואני לא רוצה להתעסק איתם, נשאר במאיר. יפה מאוד. נכון? סיפור סיפור. סבא מאיר. מי נשאר במשפחה שלך? יש לי אחות צעירה. אחות צעירה ממך? צעירה ממני ב4 שנים. היא עכשיו מבקרת אותי פעם בשבוע, באה אליי. אם יש לי כוח לעבוד, אנחנו יכולות לעבוד כמה שנים. אז יש לך עוד עובדת צעירה. ואיפה היא חיה? בגבעתיים. היא נוהגת לבד? היא נוהגת אבל רק בסביבה, וכשהיא באה אליי היא נוסעת רכבת ישראל? בדיוק. חכם? כן. ויעל לוקחת אותה מהרכבת. אנחנו מבלות יום יפה.